המקום בו אנו מבלים את רוב זמן הפנאי שלנו הוא הבית שלנו. אנו משקיעים הרבה כסף כדי להפוך את הסובב אותנו הכי נעים והכי נוח שאפשר. בלדר מאסטר אנו עובדים עם אור שנים רבות. במשך הזמן למדנו להעריך את היופי, הנוחות והחוזק הטבעיים שהאור מקנה לנו. אם האור מטופל כראוי, כנראה שלא קיים שום חומר ריפוד אחר בעולם שמציע חיים ארוכים יותר לריפוד. ובכל זאת, אם יושקע באור זמן נוסף בניקוי ותחזוקתו כראוי, האור ייראה כחדש. כדי לטפל באור שלך, כדאי שיהיה לך קצת ידע והבנה של החומר. אור הוא מוצר טבעי. כתמים כגון עקיצות חרקים וסימנים מהשטח הינם חלק מהמאפיינים שלו. החומר עובר תהליך עיבוד והופך למוצר אורות. האור עובר במפעל גם תהליך צביעה ומקבל את הגימור והטקסטורה בחלק העליון שלו. האור כמוצר סופי מוגמר מגוונות. סוגי העיבוד יכולים להיות כמו אניליין, סמי אניליין, נאפה, נובוק, בייקס. בכל שלב של תהליך עיבוד האור מתבצעות בדיקות איכות קפדניות בכדי להבטיח שהמוצר שיגיע ללקוח יהיה ברמה הגבוהה. כשהם משתמשים בריהוט אור בבית, הגימור העליון עם הזמן נשחק, ולכן יורדת החסינות של האור מפני לכלוך. לכן חיוני לטפל באור בקביעות בעזרת המוצרים הנכונים, מבלי לשנות או לפגוע במראה ובאיכותו של האור, ובכדי להגן על האור מכתמים על בסיס מים או שמן. לדר מאסטר נכנסים לתמונה. עם ניסיון של שנים בתעשיית האור, ותוך כדי עבודה בצמוד למפעלים לעיבוד אורות, פיתחנו את ערכות הטיפוח הכוללות והאפקטיביות ביותר שיש כיום בשוק.